יש מאמר שהבאנו בשיעור ביום ראשון מהיערות מדבש. היערות דבש של רבי יונתן אייפשיץ לפני 300 שנה. הוא ניבא את כל מה שהולך להיות שם באותה מסיבה. הוא אומר, שמה שאמר בלעם לבלק, בוא אני אראה לך מה אני אעשה לעם הזה באחרית הימים, זה חוץ מבנות מדיין שהוא שלח שם בדור, בוא תראה מה אני אעשה להם. מה זה אחרית הימים? זה אחרית הימים הנוראים. מי זה היום האחרון של הימים הנוראים? זה חג שמחת תורה. אומר, בשמחת תורה השטן שולט. ויש שם תערובת של נשים וגברים, בחורים ובתולות, וירקדו כמו שעירים, איילים, ומה עוד שם כלומר? ושועלים. זה הטרנסים, זה המוזיקה של הטרנסים. והתורה חוגרת צק. ואיזה גילוי יש שם, מבין, ביערות. עכשיו, יש שם בצד, זה לא מובא ביערות, אבל בואו, הוא אמר לו, בואו תראה מה יקרה באחרית הימים, תסתכלו, יש לנו אחרית, הכוונה במילוי. אז יש לנו הנה, עכשיו מה יש לנו? חטא, י, הנה תו. מה יש לנו אחרי זה? רש, הנה רש, שין. נו, מה זה? אחרי, רית, י, ויש לנו תו, נכון? תו, י, ו. מה יש לנו פה, רבותיי? פה, מה יש לנו פה? תו, שין, פי, דלת. תו, שין, פי, דלת זה אחרית הימים. מתי? בוו, מה זה וו? אלף השישי. בתשפ"ד של אלף השישי, שזה נקרא אחרי ימים הימים, אז יהיה כל הנבואה הזאת של רבי יונתן אייפשיץ, שזה זמן הגאולה. אז אור למאיר אומר, במושבותם, שימו לב, במושבותם, זה התלמיד של הבעל שם טוב, תראו, יש לנו תשפ"ד, שימו לב, תשפ"ד, שתי ממים, כמה זה? זה תא, הנה, תא, שין, פי, ומה יש לנו עכשיו? דלת, הנה, גימטריה, תא, שין, פי, דלת, תא, שין, פי, דלת. שגם הוא אומר, מה הוא אומר? שמה שכתוב, ולכל בני ישראל, אור במושבותם, חוץ מהאור הגנוז שנתגלה שם במצרים, והאיר להם את כל ארץ מצרים בחושך, עוד מרמז על הגאולה העתידה, שיתגלה האור הגנוז לכל הנגלים, כל אחד, רבותיי, כל אחד יהיה לו אור הגנוז. מיכאל, לא צריך שהנשמה תצא החוצה. עוד מעט יבוא משיח, כל אחד יהיה לו אור הגנוז, יראה מתחילת העולם ועד סופו. יהי רצון שבעזרת השם השנה יהיה הגאולה ונזכה לגאל. אבל בעזרת השם, וזה הולך לכיוון. אבל תגידו לי, אם זה חותמת, הרי הזוהר אומר, בטח ותת, הזוהר, רבי שמעון אומר בזוהר, שבטח וטט הכינו שם שטריימלים ושפרות ומה קרה? גזירות, חבל על זה. שם ישמעו, לא מבעיה שלא בא, גם נהיה גזירות. אבל אני אמרתי, תמיד ששמעתי את הרב. לכן צריכים רחמים שמיים, תראו, השנה היא שנת רצון, את רצון מאוד גדולה, לא לגאולה. התשובה ברוך השם היא תשובה ענקית. עם ישראל כולם בתשובה עכשיו, אין. תראו, במקום הגאולה היה צריך להיות גזרה קשה, והנה יש מלחמה גם קשה. אבל בכוח התשובה של עם ישראל, שזה נדיר, מה שהולך פה זה דבר מדהים. אז זה נאמר, שיר המעלות, בשוב השם את שיבת ציון. שהקדוש ברוך הוא מחזיר עכשיו את כל עם ישראל בתשובה. בשוב השם, לא אנחנו, לא רבנים, לא כלום. עכשיו השם שולח הערות לכל הנשמות, וכולם מתעוררים חוזרים בתשובה. אז היינו כוחים לזה, זה נשמע כמו חלום שכל הצבא היום עם ציציות, כל הצבא עם תפילין, כל אחד עם כמיעות של המוארוש, אתה יודע, היה כמה אחד של מוארוש שניצל. אחד הקצינים חילק פרקים.